לרונית, האישה שהכי מגיעה לה לקבל פרגון היום. כפיים. אני באופן אישי מכיר את רוניתי שלנו לא הרבה זמן, כמעט 40 שנה. יותר מ-40 שנה, יכול להיות. מהיום שאני מכיר אותה, היא הייתה יפת תואר, בעלת לב זהב, מגבשת חברתית, ואין בה לומר מלכת הכיתה, בלתי מעוררת. עוד משחר ילדותנו נקשרה נפשנו, וליווינו אחד את השני בשדרת החיים, ודרכנו לא נפרדה. למדנו יחד לפני הכפר הירוק, בבית הספר רמון במצפה רמון, בכפר הירוק שלחלוטין עיצב את חיינו. שמחתי תמיד בשמחותיה ובכל אשר הלכה. קצת מתרגש, תסלחו לי. ברוך תגדיל את הכתב. והנה הגענו ליום הזה, ופשוט לא יאומן. רונית שלנו המלכה בת 50. אז רוניתי שלנו, נשארת יפה, בעלת לב זהב, אמא ורעיה לתפארת, שעוד מעט בעזרת השם תהיה סבתא. אז לסיום חברים, כל חברייך מאחלים לך הרבה נחת ואושר בהמשך החיים, שתמשיכי פשוט להיות טובה ושיהיה לך את הכוח רק לתת, כמו תמיד. מעריכים ואוהבים אותך חברייך. עכשיו דוד יורה מה... מה רשתי?